תבקשו שיפתחו לכם אננס מול העיניים. כנל מקו, כנל, דרך אגב, המקו שאת נותנים, הוא עם מלח וכל מיני, ומשהו חריף. בסוף אתם אוכלים מקו חריף. תבקשו שיפתחו לכם מול העיניים. כנל תירס, תיקחו, אל תיקחו משהו שעומד בסיר. כי אני כבר בעבר ניסיתי לעבור מן העולם בעזרת אננס שקניתי ולקחתי מתוך האקווריום הזה. אתה אף פעם לא יודע כמה זמן זה עמד בחוץ. אז אתה אפשר ואין שום בעיה ולבקש, תני לי את האננס הזה, תפרסי לי אותו עכשיו מול העיניים.